זה פשוט מדהים. אתה יכול להחליף את השם שלך לליווינסטון. כן. עוד? לא לאכול לי את היד, זה לא התכוונו לזה. עוד קצת? בבקשה. חיים, אני רוצה שהוא יעשה משק. אני לא רוצה להפחיד אותו. לא, הוא אל תפחיד אותו. עוד לא מאולף לחלוטין, רון עמיש. מה? הוא עוד לא מאולף לחלוטין. או. חרבן עליך, כי הוא אוכל. לא, הוא מפחד. החימון זה הפחד. שמת. כאב? ראית מה? בא לקחת את האצבע.